זה החדר של רועי. זה משה. כילד, רועי האיש פחד תמיד מהחושך, ועוד יותר פחד להישאר לבד. בכל לילה, לאחר שהיו משכיבים אותו לישון, היה מבקש להשאיר את הדלת פתוחה. מאמא היה מבקש שתחבק אותו בכל הזדמנות. היה רץ אליה אל המטבח, ולמרות שהיה מגיע לה עד קו המותניים, היה מוחץ אותה אליו, בחיבוק חונק. כשפרצה המלחמה בלבנון, ורועי גויס למילואים, הוא השאיר את משה בבית. כדי לא להיות לבד, היה מטלפן מהצפון לאמא או לאחים בהרצליה. היה משאיר אס-אמסים לערבה, ומזכיר לה את מלך האריות. אחת מההודעות האחרונות שהוא שלח לי, הוא שלח לי, נאלה, אני נלחם עכשיו בצוק התקווה, תחכי לי. אפילו בגן עדן אני אשמור לך מקום לידי. אני אוהב אותך, שלח סימבה על צוק התקווה. דיברנו בטלפון, תוך כדי הוא אומר לי, ממי, יש פה המון קטיושות ואני אוהב אותך ואני מתגעגע וגם אני. ואז היה מין דממה, ואז היה לי רעש בטלפון, כאילו מישהו מקמת לי נייר. ואני צועקת לו, רועי, מה קורה? רועי, הגיע לרמב"ם. ואז בבית חולים נקבע שעת המוות. לאחר שנפל, התחילו ערבה ובני המשפחה של רועי לאסוף כל פתק, כל מסמך, כל מכתב שהשאיר אחריו. בין הדפים גילו גם שיר שכתב לאמא ציונה. כשהייתי קטן, הוא כותב, כשהייתי קטן, תמיד רציתי להיות מגלה ארצות. לנסוע בעולם עם תרמיל ומקל, בלי בית, רק אני הקטן מול העולם הגדול, ולהיות מפורסם. ערב יום הזיכרון קיבלו ריק יגאל ולירן נדל את הטקסט, הלחינו אותו והקליטו אותו במסגרת עוד מעט נהפוך לשיר, הפרויקט השנתי של גלי צהל, שבמסגרתו אומנים מבצעים שירי נופלים. אמא, כשהייתי קטן, תמיד רציתי להיות לוחם, להיות בצבא, ללכת למלחמות, לנצח את הרעים, להנהיג את החיילים אל עבר הגבול ולחזור בחיים. ולהיות מפורסם. אמא, עכשיו אני בוגר, מה שתמיד רציתי להיות. אני כבר לא רוצה להיות מגלה ארצות, או רופא, או קוסם, או לוחם. עכשיו אני גם לא רוצה להתפרסם. אמא, עכשיו אני בוגר, מה שתמיד רציתי להיות. ולא רוצה להיות מגלה ארצות, או רופא, או קוסם, או לוחם. עכשיו אני גם לא רוצה להתפרסם. הסוף של השיר, שבעצם בשיר אמא הוא אומר לי את כל מה שהוא רצה, וזו באמת מציאות, כי כל מה שהוא רצה. אבל בעצם מה אני רציתי להיות? להיות הילד שלך לנצח.